אני לא ציפיתי שמיקי גבע יעזור, כי הוא שנים פה זה ממש לא בא לי טוב. לא, אני לא ציפיתי. מה את אומרת? אני אומרת לא ציפיתי, וואלה. כי זה עבר כל כך מהר. תכלס. נו יאללה מיקי, יש מצב שתישאר. כי רק לזה אני קיוויתי. במשך 6 שנים וחצי הייתם החברים הכי טובים שלי. אלה שפוגשים אותי כל שבוע, גם אם אני מעצבן, מגזים או עושה מעצמי קצת צחוק. מה ידעתי? תרוב שאני מדבר לך! ברוכים הבאים לספי יוסף שואו! היי גייז! מי הגבר הכי סקסי בארץ לדעתך? 1. אני? אז תעזבי אותו, והוא לא שווה את זה להתראות. אז תנו לי מן ותנו לי יוד, תנו לי קוף ועוד פעם יוד. עשיתם לי כבר חשק לאיזה פיתה עם שיפוד.